יש את מעמד התפילה הגדול ביותר בעזרת השם בשבוע הבא, שזה יום שלם של תיקון הנפטרים. אתם רוצים להעביר שמות של נפטרים, משפחה, הורים, סבא, סבתא, ותדעו לכם, בדוק ומנוסה, הם לא נשארים חייבים. אם אתם עושים את זה למענם, הם פועלים בשמיים למעננו. אני לא מזמן העברתי שם של מור אבי, משתף אתכם באמת באופן אישי, לתיקון הנפטרים, ויום, יומיים, ימים ספורים, והוא הגיע בחלום למרת אמי שתחייב, תיבדל לחיים טובים, ראתה אותו לבוש בגדי לבן זוהר, בגדי זהב ולבן, משהו מיוחד, כן, אמיתי לגמרי, המספר 03-550-82, אני אומר, תעשו את הטובה הזאת לעצמכם, להכיריכם, ואנחנו צריכים לומר תודה לערוץ 2000 שהם השליחים, שלוחו של אדם כמותו, והם השליחים שלנו. אז תשתפו את השידור הזה כמה שיותר, הלאה, תפיצו אותו בקרב בני המשפחה והחברים והידידים, והצדיק לא נשאר חייב.